כמובן שאת התוכנית אנחנו נפתח עם חבר הכנסת מוסי רז ממרץ. שלום, שלום לך. אז לפני שהכל, אנחנו למרות הניסיונות והבקשות של יאיר לפיד לאחד בין מרץ לבין מפלגת העבודה, ולמרות שזהבה גלאון הסכימה לאיחוד בראשות מרב מיכאלי, נראה שהמפלגות ירוצו לבד. התאכזבת מהתגובה של מפלגת העבודה? לא, אני לא יכול להגיד שהתאכזבתי. אנחנו חשבנו שלמרות ההבדלים הגדולים שיש בינינו לבינם, ויש הבדלים, נכון ללכת יחד, לא איחוד, ריצה משותפת, כדי למנוע כל סיכון, שאני מסכים שהוא קטן מאוד, אבל אני חושב שזה היה נכון לעשות את זה. מפלגת העבודה עומדת בראשה, מרב מיכאלי, שאני מאוד מכבד ומעריך, החליטו שזה לא מה שהם רוצים לעשות. אני חושב שיש כאן טעות. אנחנו עדיין נכונים קצת יותר מיממה שנותרה לתקן את הטעות הזו, אבל אם לא, אנחנו נלך, נציג את ההישגים שלנו בכנסת הזו, נציג את עמדותינו שחלקן הגדול ידועות, אבל נחדד את ההבדלים בינינו לבין המפלגות האחרות, ואני בטוח שנצליח. אנחנו הרבה מערכות בחירות לא הצלחנו, לא התחלנו ברמה כזו גבוהה בסקרים. מוסי, זהו, זה נראה שלכם דווקא אין מה לדאוג, וגם, אני לא יודעת אם זה אתה אמרת לי, או מישהו אחר אמר לי שיש בייס קבוע בעצם שלא עוזב את מרץ תמיד, וזה באמת אותם 4 מנדטים, שלא משנה מה, הם לא זזים, ותמיד יש את הקולות האלה שמרץ לא תעבור, לא תעבור, והם מצליחים להעביר את מרץ בסופו של דבר מעל אחוז החסימה. השאלה היא, אתה יודע, כשאתה שומע את אמירות, ואני גם רוצה להבין את זה אולי ממך, שבעצם מרץ והעבודה הן לא אותן מפלגות. אין להן את אותו השקפת עולם, או את אותה אומצה, או את אותה אידיאולוגיה. אתה מרים גבה שאתה שומע את זה? כי בסוף יש כמעט את אותו טיקט, זאת אומרת... לא, תראי, זה לא סתם, זה לא במקרה, אני במרץ, ואני לא במפלגת העבודה, ואני חושב שנכון להגיד את זה על רוב, אולי כל חברי מרץ, וגם על רוב חברי העבודה. יש הבדלים, אי אפשר לטשטש אותם. זה נכון שיש בינינו הרבה דברים שווים, שתינו מפלגות סוציאל-דמוקרטיות, בנושאים כלכליים חברתיים, לא תמצאי שערה להכניס בינינו, אין שום מפלגת. נכון. אבל אם אנחנו מדברים ביחס לכיבוש, ביחס לשותפות יהודית ערבית, ביחס לשלום, ביחס לזכויות אדם, בשטחים הכבושים ובארץ, ביחס למשבר האקלים, אני חושב שיש הבדלים ניכרים. הם לא... לעתים, אם לפני שלפחות מרב מיכאלי הפכה להיות ליושבת ראש מפלגת העבודה, כשהיא הייתה מדברת על הנושאים המדיניים האלה, ענייני הכיבוש, היא הייתה לפעמים נשמעת דווקא יותר... שמאלנית במפלגת העבודה, נקרא לזה. אני באמת לא רוצה לבקר את מרב מיכאלי, שאני מעריך מאוד, אבל נדמה לי שנכון יותר להגיד לפני שהיא נבחרה לכנסת. ולא לפני שהיא הייתה יושבת ראש מפלגת העבודה. אבל שוב, אני בטוח שליבה במקום הנכון. אני לא יודע בדיוק, כי אני כמעט לא שומע איש במפלגת העבודה בנושאים האלה, אני חייב להגיד, זה כבר הבדל משמעותי בינינו לבינם. למרות שכן שמעתי אתמול את מרב מיכאלי מדברת בעד הסדר מדיני, וסמכתי על כך, זו אמירה יחסית חריגה. אז אני חושבת שאפשר להגיד שאת הנושא המדיני ננטש על ידי מפלגת העבודה מזה המון שנים, אולי אפילו מאז רצח רבין. אולי זו גם אחת הסיבות לחלשותה הדרגתית של מפלגת העבודה בציבוריות הישראלית. אגב, כשאתה רואה עכשיו בעצם את דף המסרים שנחשף, ואת מרב מיכאלי מבקשת ללכת על הראש של יאיר לפיד, ולאו דווקא על הראש של נתניהו, או כמו שעושים בקמפיין שגוש במקרה הזה מתמודד מול גוש, אתה אומר לעצמך, מה? בשביל מה הירי בנגמש הזה? תראי, אני פחות מתרגש מהאמירות האלה של ירי בנגמש, ועוד ממרב, בנגמש דווקא, אבל אני פחות מתרגש. אני חושב שאם מרב חושבת שזה מה שיכול לחזק את מפלגת העבודה ואת הגוש, אמירות כאלה, בבקשה, לפעמים דווקא התקפה למישהו אחר מחזקת אותו. אבל אני לא בטוח עניינית, אני לא חושב שזה קו נכון אסטרטגית, אני לא חושב שהקו הזה מצליח להם, עובדה שהם לא בדיוק מתחזקים בסקרים כתוצאה מהנושא הזה. אבל יש עוד מערכת בחירות ארוכה. מפלגת העבודה עוברת בכל הסקרים, צריך להגיד את זה, וגם מרץ כבר המון זמן עוברת בכל הסקרים, וגם ברובם שתי המפלגות הם 5 מנדטים, או היו גם אחרים. ומעלה, זאת אומרת... יש סיכוי להצלחה גם בדרך שאליה אנחנו הולכים עכשיו,
שהיא כנראה כבר, פה הוא נפל, כן? נכון, שמחכים לרגע האחרון, תמיד מגישים אגב רשימות ברגע האחרון, נכון, שמגישים, מחכים לרגע האחרון, אבל זה רק, זה רק פורמלי. אתה יודע, היה פה אלי אבידר לפני כמה ימים, ובעצם אמר, אנחנו יודעים שאנחנו לא מפלגה שהולכת להביא 11 מנדטים, או 12, או 10, או 8, או 5. אבל שניים אנחנו כן יודעים להביא. וזה שניים שאין להם למי להצביע. ואנחנו מבקשים. זה לא שאנחנו, יש לנו בעיה, אנחנו רוצים להתחבר. כי אני יודע להביא את שני המנדטים האלה. והשאלה היא, אתה יודע, בסוף הוא בעצם מדבר כנראה על אנשי מחאת בלפור, אלו שחשוב להם חוק הנאשם, אלו שחשוב להם לצורך העניין, אתה יודע, לשנות את חוק הלאום. המקום הטבעי נראה עבור האנשים האלו, מערכת המשפט כמובן, הכי טבעי זה נראה, המקום הזה נראה מרץ. למה בעצם לא לנסות לעשות את החיבור הזה ולהרוויח עוד שני מנדטים על הדרך? תראי, אלי אבידר הוא באמת איש נהדר, ולפעמים יש הבדל בין אותך איש נהדר לבין זה שמה לעשות. אגב, מאוד אהוד, ויש הבדל בין אהדה לבין הצבעה. שהוא מודע לה, דרך אגב. הוא אומר, אני לא, אני יודע שאני אביא שני מנדטים. אני לא אביא עשר. אני לא יודע שהוא יביא שני מנדטים. בסקר האחרון, ששאלו כמעט 600 איש, אפילו אחד מהם, לא אמר שיצביע לאלי אבידר, זאת אומרת, אפילו לא 10% אלה כל הסקרים האחרונים, אז מה, סוקרים לגמרי, לא מוצאים את המצביעים של אלי אבידר, כי הם כולם על הגשר ברגע זה. אז נכון, הייתי בגשר ראשונים בשבת, היו שם שני מצביעים של אלי אבידר, אבל לא שני מנדטים. ואני אומר את זה עם כל הכבוד והערכה, אני באמת אוהב את אלי ומעריך אותו. שנית, זה גם לא נראה לי כזה טבעי והגיוני לקפוץ מישראל ביתנו למרץ. גם זה, הרי אם זה יקרה, ישאלו אותנו איך קורה דבר כזה. ואנחנו כבר בחרנו את הנציגים שלנו, למדנו שזה לא נכון לשריין, ודאי לא במקרה כזה. מה השתנה בכך שאתה מצאת את עצמך בראש הרשימה? זאת אומרת, אתה יודע, בסוף מקום שני. זה מקום מכובד, ואם ותקום ממשלת מרכז שמאל, אתה גם מסיים כנראה עם אחד התיקים, יש מצב סביר. תראי, ראשית אני מאוד שמח ומעריך כמעט 7,000 מתפקדים של מרץ שהצביעו בעדי. אני מודה להם על כך. אני חושב שגם, את יודעת, מייחסים לפעמים חשיבות, ראשון, שני, 200 קולות לכאן או לכאן, יכולתי להיות מקום אחד למטה, זה לא כזה משנה. מה שבעיניי עשיתי נכון, זה שהתמדתי בערכים שלי, והתמדתי באותם דברים שאני עושה. אני חושב שבוחרי מרץ רצו את הדבר הזה. צריך גם לזכור ש... זו הייתה התמודדות אחרת, תמר זנדברג ועיסאווי פריג' לא התמודדו, יכול מאוד להיות שנבחרים מקום מאוד גבוה, לו כן היו מתמודדים. ניצן סיים בכלל איפשהו מאחורה? לניצן, הניתוח שלי, אם יש לנו זמן, אני חושב שהוא, סך כל הניתוח שלי הוא מחמיא לו, אני חושב שניצן חטא בזה שהוא היה שר בריאות מצוין, אבל הוא התמקד בנושא בריאות, אני חושב שהוא היה שר בריאות הכי טוב בתולדות המדינה, אבל הוא התמקד בנושא בריאות. קרה לו מה שקרה לנחמן שי, ומה שקרה לעומר בר לב, ובמידה מסוימת זה גם קרה למרב מיכאלי, רק שלא רואים את זה, אבל היא לא תקבל כנראה 7 מנדטים. שהציבור כשהולך לבחור, הוא לא חושב שהוא בוחר שר בריאות. הוא חושב, אוקיי, אולי אני בוחר מישהו, אני בוחר שחקנים בתחום המדיני-ביטחוני, אולי בתחום הכלכלי, אולי בתחום הסביבתי, ואני חושב שניצן כאן נפל קורבן לזה שהוא היה טוב מדי. וואו, זה, זה, זה אומר שיש גם לנו לעשות חשבון נפש עם עצמנו, על כך שאנחנו לא יודעים לקבל טוב? לא, אני לא חושב שזה לא את ולא התקשורת, וגם לא מצביעי מרץ, גם לא מצביעי מרץ, כי אני מבין את מצביעי מרץ, שאומרים לעצמם, אנחנו מפלגה של 6 אנשים, אולי זה לא הכי חשוב מי יהיה שר הבריאות, הוא יותר חשוב דברים אחרים. ראינו את זה גם במפלגת העבודה. וזה אגב עוד הבדל בין מפלגת העבודה לבינינו. שמפלגת העבודה, יראו, מה שחשוב לנו זה הנושאים הסוציאל-דמוקרטיים החברתיים, את זה נתגמל. ובמרץ אמרו, מה שחשוב לנו זה הנושאים של זכויות אדם, שלום, סיום הכיבוש, שותפות יהודית ערבית, את זה נתגמל. אגב, התרגלתם לזה שאתם כבר בקואליציה? כי אחד הדברים שנאמרו על מרץ בשנה האחרונה זה שכנראה
מרץ קשה לה להתרגל לעובדה שהיא נמצאת בקואליציה. אני שמעתי כאלה, ושמעתי כאלה שאומרים הפוך, שוואלה, התיישבתם על הכיסא ושכחתם את העקרונות שלכם, ואז אני שומע גם כאלה וגם כאלה. זו לא הייתה קואליציה קלה, זו הייתה קואליציה ימנית מאוד, אבל היא הייתה קואליציה הכרחית למנוע קואליציה אלטרנטיבית, וכן, זה היה קשה. לפעמים זה היה קשה, אבל אנחנו לא באנו לבקש חיים קלים. באופוזיציה זה יותר קל, כן. זה גם יותר כיף, אבל לא תמיד אתה משפיע אותו דבר, אז אני מעדיף להשפיע. מוסי רז, מספר 2 במרץ, תודה רבה, חבר הכנסת כמובן, מוסי רז.